להקדים על יהודי? נניח שזה הצוואר וזה הראש? לא, אין בעיה, לא על יהודי, זה בסדר. בצורה כזאת, אוקיי? זאת אומרת, לסגור את הוושת והקנה. המטרה מפה הייתה? גדול, וזה מצב שאי אפשר כל כך להסביר אותו, אבל לא נעים בכלל. תפסתי את הלום, ואמרתי, זה בשביל משפחת פוגל, וזה בשביל שלוות פס. אני אומר, תביא את הבקבוק של הדלק. שפך פה על הראש, אני שפכתי פה על הכל. בקבוק אחד, 1 ליטר. אני הדלקתי מצית.